תכף נמלא את זה עוד פעם. אני חושב שהעניין עם המים בארץ זה קנוניה של חברות המים המינרליים. אני מאמין בזה. יש להם לובי חזק של כל האלה מהגולן ומעין גדי. מאוד יכול להיות. והם מעוניינים למכור. עכשיו, אם הם ימכרו פחות מהכנס, מה-20... אני רואה. פחות מהכנס שאנחנו נשלם על כל קום מים שמעבר למכסה, אז הם ירוויחו מהעניין ואנחנו כאילו נרוויח מהעניין, כי נשלם פחות על מים מינרליים מאשר על מים מהכנס. אני מאמין שזה משהו כזה. כי אחרת למה לא מדברים על השקעה נמרצת